מה? למה אתה רוצה אותה? כי אני רוצה לצלם. באמת? כן. מה עוד? אני רוצה לצלם גם את העצים. איזה עצים? אלו. כל מה שיש לנו פה בחצר? מה יש לך? מה כואב לך היום? שם. השן? כן. אבל כואבת לך הבטן, לא? ויש לך שלשולים. לא. גם כואב. גם השן כואבת? מה נעשה? נלך לרופא שיניים? לא. למה? אמא, איך נולדים עם הפחד הזה? קקוש. לרופא זה יש מכשיר מבחין. באמת?